היי לכולם וברוכה הבאה לבלוגוס גרסת החופש הגדול. המגנטים, כפי שאתם רואים, זה ממש ליד גדול. אצלנו בבית אנחנו בונים פה כל מיני דברים כאלה, כאילו שאני בניתי אותם אבל בסדר, זהו, זה יפרק. אבל בגדול זה ממש נחמד. אנחנו היינו אמורים לנסוע בבוקר, כי זו הייתה התוכנית, היינו אמורים לנסוע בבוקר לים, אבל גם לא מצאתי את הבגד ים שלי ומצאתי אותו רק יותר מאוחר, וגם לוי כבר התחיל להתבכיין, והוא רוצה לישון. בקיצור, אז פשוט שמתי אותו, הבאתי לו לאכול, שמתי אותו לישון, והחלטתי שיכול להיות שאנחנו פשוט נלך לים בחלק השני של היום, אבל שכבר השמש תתחיל לשקוע, שזה יהיה באזור הארבע, משהו כזה. אני חושבת שזה מה שאנחנו נעשה, אני לא בטוחה עדיין, אבל נראה. היום אנחנו ביום שלישי, וזה אומר שקוסטה אמור לחזור היום יותר מוקדם, אז יכול להיות שככה נלך לים כולנו ביחד, יכול להיות שנעשה משהו אחר, אני עוד לא בטוחה מה נעשה, אבל זה רק אומר שלפעמים אנחנו מתכננים, וזה לא תמיד יוצא לפועל, ולא צריך to stress out about it, פשוט צריך להתגמש ולזרום עם הדברים שקורים, במיוחד עם שני ילדים קטנים, שזה לא כל כך פשוט. אז זהו, כרגע אנחנו משחקים פה במגנטים ונהנים מכל רגע. וכנראה שאחר כך אנחנו, או שהיא תלך לישון אם כבר יהיה 12, או שפשוט נצא כזה, לא יודעת, לטייל כזה, קיצר, אני לא יודעת עדיין מה יהיה, אבל אנחנו נתמקד בעכשיו, ועכשיו אנחנו משחקים במגנטים. אמרתי לנעמי שתלך לעשות פיפי, מפה לשם, היא אמרה לי, אמא, אל תיכנסי, אז היא פשוט הוציאה אותי כרגע מהרוטינת הפיפי שלה, והתרקה את הדלת בשירותים. זהו, עשית פיפי? עשית פיפי? עשית? אני אומרת לכם, אני משחקת איתי. בטח שאני אשחק איתך. אני אומרת לכם, אני פשוט לא נחוצה יותר, אני מרגישה לא נחוצה בחיים שלה, היא כבר עושה, הולכת לעשות פיפי לבד ולא רוצה שאני אלך איתה. בואי. לאן? לאן את לוקחת אותי? לקנות. לא לקנות משוק, הם הולכים לים. הולכים לים? כן. יש! בלי ידיים הולכים. איך הולכים? להוריד ידיים? כן. אוקיי, אני הולכת. בלי ידיים. הלכתי לים, עכשיו אני משתזפת. הנה השמש. הנה. אני משתזפת בשמש. גם אני. איזה כיף להשתזף. הם ישנים. הם ישנים, נכון. אני אוהבת לישון על הבטן. אז גם אני אוהב. ליטרלי הסתובבתי לשנייה. היא לקחה את הכיסא, שמה אותו, והגיעה לעוגיות. והרפיל לא אוכלת עוגיות, היא סתם אוכלת את הפירורים. אני מסכימה? כן. כן? את בטוחה? את בטוחה שאני מסכימה? כן. כן? תסתכלי עליי. יופי. עשינו החלפת משמרות, נעמי הלכה לישון, ולוויקי בדיוק התעורר, ממש בתזמון מושלם, הנה הוא פה. נוגע לי בכל מיני קבלים שאסור לו לגעת בהם. מי ישן? מי ישן הרבה? מי ישן טוב? וואי, היום הוא ישן טוב, ברוך השם, אלוהים, תקשיבו, כאילו... אני אפילו לא אתחיל. שבועיים האחרונים הוא, מה זה ישן לא טוב? והיום, הוא דפק שינה מאיזה 8:30-9 כזה. אני מצטערת אם יש מוזיקה מעצבנת מוזיקת ילדים מעצבנת מהרמקול, פשוט, אתם יודעים, שלא יהיה שקט מדי. בכל אופן, כן, אז היום הוא ישן מאיזה 8:30-9 עד 12, עד כמעט 12, שזה מצוין. בשבילו. השאלה אם הוא ישן עוד פעם באזור השעה 2. כן, 2:30. אני מאוד מקווה לשים אותו לישון, כי הילד צריך לישון, וזהו. זה מה שרציתי להתקן אתכם, ועכשיו אני הולכת לשחק איתו קצת, כי הוא כזה חמוד. לא, יש דברים כאלה.
יש דברים כאלה. התיישב לו, בשקט, משחק, לא מפריע, לא בוכה. חיים שלי, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, אתה מושלם. אתה מושלם. איך אתה משחק יפה לבד. מעסיק את עצמך. אין על הילד הזה, באמת. פשוט. אין דברים כאלה. גברת נעמי התעוררה. התעוררה לפני הזמן שהיא לרוב מתעוררת, אז שעה עכשיו באזור 2 כזה, 2:30. והיא כבר הראה איזה 20 דקות. ועכשיו היא אוכלת. מה רצית לאכול? רק מרק. היא רצתה רק מרק היום, אז היא אוכלת מרק עכשיו. ותכף כנראה אנחנו נצא לאיזה גן שעשועים או משהו, או אולי נחכה כבר לקוסטה שיחזור. לא יודעת, אני כרגע גם מחממת לעצמי מרק, כי אני גם לא אוכלתי שום דבר. אז אנחנו נאכל ואנחנו נראה מה אנחנו הולכים לעשות. ופה יש לנו גם בחורצ'יק שהגיע מרחוק. אתה גם רעב? אתה גם רוצה מרק? כן? כן, הוא רוצה. כן? אנחנו נביא לו גם עכשיו מרק. טוב, אני ונעמי הולכות להכין עכשיו חלב שקדים. אנחנו לא נלאה אתכם בכל הדבר הזה, כי ראיתם אותי 800 פעם, נראה לי כבר מכינה את זה. מה קרה? את אוכלת גם? שקט? טעים לך? יופי. בקיצור, אנחנו נכין ביחד. כי נעמי העוזרת שלי, אז היא תעזור לי לשפוך מים ולהכניס את התמרים. יש ארון. את רוצה עוד שקד? כן. טוב, שקד אחרון ומתחילים, בסדר? כן. שקד אחרון ושהוא. מחזיקה? כן. זהו, את לא רוצה את השקד שלך? למה זרקת אותו? למה זרקתי אותו? בבד? כן, תופי לי. עכשיו... את צריכה לפתוח, להוציא את הגלעין. אני רוצה לעשות לך קצת. יופי, קחי, תכניסי אותו בפנים. מוציאים את הגלעין. ותניחי אותו פה על השיש. ותזרקי את זה למ... אוי! מזל שזה לא נפל על הרצפה. יופי, איזה מקצוענית יש לנו פה, גבירותיי ורבותיי. מקצוענות לשמה. בבקשה. ואחרון חביב. לוי בינתיים שם פה כלים במדיח, פה למטה. אמא סוגרת. מוכנה? כן. תלחצי פה. חזק, איפה הכוח שלך? יופי, ועכשיו נלחצי פה. זהו, ראיתם איזה קסם? התחלתי עם נעמי על הידיים, וסיימתי עם לוי על הידיים. אוח, אוח, אני לא יכולה, אני לא יכולה, יאללה. סע לשלום, בבקשה. לך להציק לאחותך. זה הנגלה הראשונה. בגלל ששמתי במים הרבה שקדים, אז יש לי פה עוד נגלה שאני תכף אעשה כבר אחרי שאני אסיים לצלם. זהו, בגדול, you know the drill מה שנקרא, אנחנו מעבירים את זה לטטרה, את כל הגודנס הזה, ומתחילים לשחות. עד לא ידע. אני רוצה לעזור לה. זה כזה satisfying, אתם לא מבינים. את רוצה גם לעזור לי? כן. אבל הידיים שלך מורגחות. בסדר, בנגלה הבאה, אם עכשיו תעשה עוד. חלב. אז כשאם אתה עושה עוד חלב, אם אתה תשטוף לך ידיים לפני, ואז אתה תעזרי לי בנגלה השנייה, בסדר? כן. טוב, אז לכי תתפצפי בינתיים בסרט היפה ואני אקרא לך. טוב, יצא לי כמות די יפה הפעם. טוב, הכנתי די הרבה, הכנתי את הדברים זה... או, אתם... שנייה, לפני החלב אתם חייבים לראות משהו. מה זה אמור להביע הדבר הזה? כן, יש פה שיריות שקדים שאני צריכה לנקות, אבל כאילו... ממש כיף לו. כבר איזה 5 דקות ככה, משחק עם הפלסטיקים האלה, מביא להם ככה מכות, זורם, חבל הזמן. מוצא את עצמו, מוצא מה לעשות. בקיצור, אז כן, כל זה, ו...
גם כל זה, אבל אתם יודעים, זה יספיק לשלושה ארבעה ימים בקצב שאנחנו פה משתמשים בחלב הזה. ושכחתי להגיד לכם, אני פשוט ריסקתי ללוי את המרק. זה המרק שאני הכנתי לנו, פשוט כמו שאמרתי לכם, לא היה שם לא תבלינים ושום דבר כזה, זה רק נטו ירקות כזה במים ושמן זית וקצת מלח. אז בדיוק היום לא היה לי אוכל לתת לו, אז אמרתי כאילו וואי וזה עכשיו צריך לקלף וזה, ואז ראיתי את נעמי אוכלת את המרק הזה ואני כזה, למה שאני לא אגרוס אותו? אז פשוט לקחתי כזה ממש מעט כמו שאתם יכולים לראות וגרסתי אותו והוא אכל אותו ועכשיו כולם סבעים ואני מרוצה. הכנתי לעצמי נס שקדים כי גמרו לי כל הקפסולות ואני צריכה להזמין, ועדיין לא הגעתי לזה כי לא באמת היה לי זמן לשבת מול מחשב ולעשות את זה, אבל פשוט הקצבתי חלב והוספתי שם נס ולא הוספתי סוכר שום דבר. שמתי את לוי כרגע במיטה שלו, אין לי מושג אם הוא ירדם או לא, השעה עכשיו באזור 3. אני מאוד מקווה שהוא יצליח לישון לפחות שעה, וזה מה שקורה כשנעמי לא ישנה מספיק בצהריים, היא כבר מתחילה להיות גמורה ופשוט לשכב ולבהות. אז כן, זה כרגע המצב, עדיין לא מצאתי את הפלאפון שלי אז אני אמשיך לחפש אותו עכשיו ואני אדבר עם קוסטה כי בגדול אמור להיות כבר בדרך הביתה, אז אני צריכה למצוא את הפלאפון ולדבר איתו. הוא הגיע, הוא בא, ובסופו של דבר אני מצטערת אם אתם לא רואים אותי מפה ומעלה, פשוט יש פה שמש ממש לתוך הפרצוף שלי. בסופו של דבר החלטנו to compromise, ויש איזושהי תערוכת פסלים מחול או משהו כזה בחוף אז אנחנו עכשיו נוסעים בשעת האמת 6:30, זאת אומרת שיש מצב שלוי פשוט ירדם בעגלה, אבל זה בסדר, אנחנו נסתובב, אולי נקנה אייס קרים קצת יותר מאוחר לגברת פה מאחורה, וזהו, זה כרגע המצב. זה כרגע המצב, ואנחנו ניפגש שם בפסלים. איזה שלמות, בדיוק תפסנו את השקיעה, אתם רואים אותה? איזה שקיעה יפה, יו, מהמם. טוב, יש פה מלא חולות, ממש קשה ללכת פה, אבל בגדול זו תערוכה של פסלים. יש פה מלא פסלים ממש יפים. כן, וזהו, באנו לראות אותם. אנחנו עכשיו ככה נראה איזה דברים שכאילו זה, הבנתי שזה אומנים ממש מחול הגיעו ופסלו את זה, וזה הכל מחול, אוקיי? אתם חייבים לראות. נעמי, מה את רואה? מה את רואה? איזה פסל? חיה, נכון, זה היפה והחיה? גם צ'וצ'ה? כן. אז זה יופי, נכון? וואו, עוד פסל ממש מדהים של ג'יני. הנה הוא שם, אני אקרב לכם. אתם רואים, אנחנו עומדים מאחורה. אנחנו תכף נלך לכיוון השני, אבל תראו את הפרטים, תראו את הפרטים של הדבר הזה. הנה הנסיכה. פה יש גוליבר, תראו איזה גדול זה. אני מקווה שלא יתבעו אותי על זכויות יוצרים עם כל השירי דיסני שיש פה ברקע. אין ספק שהדבר הכי מרשים פה זה הטירה הזאת. זה ענקי, כאילו זה, לא יודעת, זה 4 מטר, זה אולי לא נראה ככה במצלמה, אבל זה פשוט מטורף. זה אפילו מואר. תראו, אני לא מאמינה שדבר כזה אפשר לעשות בחול, כאילו באמת, סיריוסלי. אני פותחת את המצלמה עכשיו כי יש סיכוי שאנחנו פשוט נתערק בשנייה, כאילו לא בשנייה אחרי שנקלח את הילדים, ואז אנחנו נתערק, כבר לא לי זמן לפתוח את המצלמה. אני עוד לא אכלתי ארוחת צהריים, ערב. השעה 8:10, אנחנו מגיעים הביתה, ככה לוקחים אותם לתוך המקלחת, ואז לוקחים אותם ושמים במיטה, את שניהם. את האמת היה ממש ממש כיף, ממש יפה. את כמות האנשים שהייתה שם, זה היה כאילו מחלקים שם כסף וכולם נוהרים. כסף במקום חול. בכל אופן היה ממש נחמד, היינו שם לא הרבה זמן, אני חושבת שחצי שעה כולל לחכות בכניסה 5 דקות כדי להידחס בין האנשים, זה בחינם דרך אגב היה.
מה הכיסא? הולכים לישון, כן. הולכים לישון, כן. זה שניהם כבר גמורים, לשמחתי שניהם ישנו, לא רוצה להגיד, אבל אני מקווה שהם ישנו טוב בלילה, לפחות הגברת ששם. איך נעים לי במזגן, אני כל כך הזעתי, אני חושבת שאתם עדיין רואים את ההשתקפות של ה... מה קורה בכביש? Anyways, אנחנו נסיים את הבלוג הזה כאן, אני חושבת שהוא היה די פרודוקטיבי לקראת הסוף, לקראת סוף היום, וכמו שאמרתי, אני רוצה לצאת איתם לפחות פעם אחת ביום, וזה מה שעשינו היום. בקיצור, יאללה, אני אוהבת אתכם, אנחנו ניפגש בבלוג הבא. ביי! ביי!